קופצים למספרה עכשיו, נתק מוחלט מהפוליטיקה, ריקי כרמי, עם האנשים המאושרים הראשונים שכבר חוגגים. כן, ממש חוגגים, והתור כאן ממש ארוך מחוץ למספרה, אתם לא יכולים לראות, אבל אני רואה כאן אנשים שמי שלא קבע תור יגיע לפה, וכבר אתם רואים כאן באמת אנשים, בכוונה הגענו למספרה שבדרך כלל יש יותר גברים מאשר נשים, כי זה גם מאוד מעניין, העניין הזה שגם גברים, לא רק נשים, חיכו כמובן להסתפר, ואנחנו נמצאים עם אחד מהם, שלום לך אליעד. ואבא שלו יותם. אז אתם באמת, מה, הם מכינים את עצמכם לקראת תחילת הלימודים? כן, היה חופש גדול של חודש וחצי, ואנחנו מתכוננים לחצי שנה חדשה. אז מה, זה הדבר הראשון שאתם עושים? מסתפרים? כן, מתכוננים, ושבוע הבא אולי נחזור לשגרה קטע, נורמלית קצת. אתה כבר מחכה לשגרה? כן. כן? מה הדבר הראשון שאתה רוצה לעשות ברגע שתחזרו ללימודים? יש שיעור מסוים? כן. איזה? אני לא יודע. אוקיי, אז קודם כל אנחנו ראיתם באמת גם הקטנים מסתפרים, ואנחנו עם רותם בן סימון, שהמספרה הזאת היא בעצם בבעלותו. רותם, ואנחנו באמת רואים כאן המון המון אנשים, יש בכלל תור? האמת שאי אפשר לענות עדיין לטלפונים, אין זמן לזה, אבל בעזרת השם נמצא מקום לכולם. אתה מרגיש הקלה? כן, הקלה בלב, משמחת, מאוד מאוד, כיף לחזור לשגרה. איך זה, אם זה לא, אם לא, אם לא הייתם חוזרים לשגרה, מה היו העלויות המשמעויות הכספיות מבחינתך? זה נזק כלכלי, אבל אנחנו ברוך השם, הקדוש ברוך הוא יסדר לנו את הכל. אתה יודע, באמת בעלי עסקים שנאלצים לסגור את העסקים שלהם בעקבות המשבר, אתה הצלחת איכשהו להחזיק מעמד? כן, ברוך השם, פותחים קצת פנסיות ומסתדר. תודה רבה. אז כן, אז עוד פעם, כמו שאמרתי לכם, התור כאן ממשיך להתארך כאן בחוץ, וחגיגה גדולה כאן במספרה הזו כאן בבאר שבע. תכף גם נרים כוסית לחיים, אם תרצו להצטרף.